שלום לכולם וברוכים הבאים. היום אנחנו מארחים חוקרת מיוחדת שחקרה נושא שנוגע בעצב החשוף ביותר של החברה הישראלית מאז ה-7 באוקטובר. התבטאויות פוליטיקאים בנושא החטופים. אז ספרי לנו, למה דווקא הנושא הזה? שלום, בחרתי בנושא הזה כי הרגשתי שנושא החטופים, שאמור להיות המקום הכי רחב ומאוחד שלנו כעם, הפך פתאום למחלוקת פוליטית קורעת. רציתי להבין איך המנהיגים שלנו משפיעים על הדרך שבה אנחנו הציבור, תופסים את המציאות הזאת דרך המסכים שלנו. באמת מרתק. בעבודה שלך שאלת שאלה מאוד ממוקדת. מה ההבדל בין הדרך שבה פוליטיקאים מהקואליציה לבין אלו מהאופוזיציה כותבים על עסקת החטופים ברשתות החברתיות? מה גילית כשצלעת לפוסטים שלהם? גיליתי עולמות הפוכים. השתמשתי בשאלות כדי לנתח פוסטים של דמויות כמו יאיר לפיד ויאיר גולן מול בצלאל סמוטריץ' ואיתמר בן גביר. הממצאים מראים פער עצום במסגור, בזמן שהאופוזיציה מדגישה את הפן הרגשי, את הריפוי שלה ואת האחריות של הממשלה לעיכובים. הקואליציה מתמקדת בטיעוני ביטחון, במחיר הכבד ובסכנה של העסקה. זאת אומרת שהם משתמשים באותה מציאות כדי לספר סיפורים שונים לגמרי. בדיוק, ומה שבאמת מטריד זה השימוש בסטריאוטיפים, כמו שמאלנים או מתנגדי עסקה, כדי ליצור פילוג, במקום לחזק את הלאומיות והאחדות סביב החטופים כסמל לאומי. בלב העבודה שלך עומדות שתי דילמות קשות מאוד. את יכולה לשתף באחת מהן? בטח, אחת הדילמות המקצועיות שהעליתי היא האם כלי התקשורת צריך לפרסם התבטאות קיצונית של פוליטיקאי בנושא החטופים רק בשביל רייטינג. מצד אחד יש את זכות הציבור לדעת, אבל מצד שני הפרסום הזה עלול להעמיק את הפילוג ולפגוע בחוסן הלאומי שלנו בזמן מלחמה. ומה לגבינו כצרכני תקשורת? יש לנו בכלל סיכוי מול האלגוריתם? זאת הדילמה האישית שלי, האם להמשיך לעקוב אחרי פוליטיקאים ברשתות כדי להיות קהל פעיל ומעורב, או להתנתק מהשיח המפלג הזה בשביל השקט הנפשי שלנו. בעבודה אני מציעה פתרון שמשלב איך לצרוך את המידע הזה בלי לתת לו לנהל אותנו. זה נשמע כמו מחקר חובה, לכל מי שרוצה להבין איך מעצבים לנו את המחשבה ביום יום. איפה אפשר לקרוא את העבודה המלאה? אני מזמינה אתכם להיכנס, לראות את ניתוח הטקסטים ולהבין לעומק איך פועל המנגנון הזה שנקרא תקשורת ופוליטיקה במציאות הכי רגישה שלנו. תודה רבה.